אני רוצה להזמין לפה חבר קרוב שיסגור לכם את הערב, אבל יפתח לכם את הלב. תעשו לו הרבה כבוד, כי זו פעם ראשונה שלו. קבלו את שלום! שלום. שלום. מה רצית לדבר? אסור לשבת. פשוט הוצאתי סיגריה כי... אנחנו מדינה של עצבים, נכון? יש במדינה אנשים עצבניים ובגלל זה המון אנשים מעשנים. עכשיו, שמתי לב שלא כולם מעשנים אותו דבר, נכון? יש כאילו, יש סוגי מעשנים. יש למשל את המעשן הסובל. אלה שולחים שחטה ועושים כזה פרצוף. יש את אלה שבאים לזרוק את הסיגריה, ואז הם שמים לב שיש להם עוד שחטה. יש גם את האסים, שהם שמעשנים, אתה לא רואה אותם. זה בדרך כלל בא עם טבעת, עם השם. ויש את המבוגרים. יש את הזקנים שמעשנים מכיתה ו' והם לא מתים. אלה הסרטן של האמת מסרטן, הם לא מתים. הם עומדים שעות במרפסת, שעות בתנוחה כזאת, עם כל החבילה בצד אחד. עכשיו יש להם חבילות, לא יודע מאיפה הם השיגו אותם. והם לא מוציאים עשן, זה רק ככה. ויש את הנרקומנים, יש את רחוב אלנבי בתל אביב, זה רחוב עמוס בנרקומנים. עכשיו הם עומדים שם כל היום בחוץ באותה תנוחה. ראש העיר! תרד, יבניה. עשו אותו לתנועות הפוכות. תרד, יבניה, ראש העיר, מניאק. זה היה מצוין. מאיפה הביטחון הזה? יש לך ניסיון על במה, אה? אתה יודע, האמת שניהלתי צוות בידור. יש לי תואר באגדו. תשמע, אנחנו מתכוונים לפתוח 7 ימים בשבוע. אולי אתה רוצה לבוא, להופיע קבוע, להנחות טרם חובבים. מה, אתה רציני? כאילו כבר להנחות? כן. זה אומר שתצטרך להגיע 3 פעמים בשבוע לתל אביב. וואו, תשמע, זה חלום. אני פשוט לא יודע אם אני יכול לבוא כל כך הרבה, כי יש לי תינוק קטן ואשתי צריכה אותי לידה. חוץ מזה, זה להיות חצי שבוע באוטובוסים. הזדמנות חד פעמית, תדע לך. לא חוזר על עצמך. כן, ברור. יש מצב לחשוב על זה קצת? אפשר לחשוב על זה, אבל קח בחשבון שמחר יכול להגיע מישהו שמתאים לעשות את זה, ואז אם תתחרה, תהיה מאוחר מדי. לא, לא, מה פתאום? חשבתי על זה, אני מסכים. קצת אוטובוסים, מה קרה? חוץ מזה, בטח במשכורת שאתם תשלמו לי, אני חודש-חודשיים קונה אותו, לא? אתה יודע, אולי ננקב עליך בכרטיסייה. 13